חמישי הגיע ועוד לא צילמנו סרט. אין לנו עוד רעיון, כל משפחה אחרת. כל מה שעשינו עד עכשיו זה רק כותרת. רפה פה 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 פה. משפחה מעיראק, השנייה היא מבריטניה. אין לזה שום קשר כמו לקובה ושמפניה. האחת בתל, שנייה בקרחניה. רפה פה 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 פה. וסביב השולחן מתרחש איזה פולחן. דדי לא היה מוכן, נימוסים זה העניין. בוא ותקבל עצה, שים הפיתה לחולצה. רק תוציא את הקמיצה, עליזה תהיה מרוצה. כולם מנומסים ודדי שולמן, ענת, זאת על סרי, טל מוסרי. וואלה ככה זה אצלנו. תום ורבקין, טימי, הנה ליטי. וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה בעניין, נחבר את השולחן. היום זה בוסי ואסלן, כי וואלה ככה זה אצלנו. יא ביי, כולם מוזמנים אליי. אביטל על הנרגילה מאירס לנו בניי. וואלה דדי לא רגוע כבר שבוע עם המיקרופון יושב. איך הוא אוהב. יש פיצה פטריות ויש קבבל אפה. לא ישימו לב בכלל אם ייכנס לפה מוסטפה. תיזהר פה עם המים כי האוויר חשמל. יש פה קריוקי כמובן איזה שוב קל. אם הידע מהטכניון יכול לבנות ארנה. תואר של גאון והוא עושה פחות ממנה. היה גובע ברעב אם היא לא הייתה משלת. מחצר מזיזים את הגדר, שוב הווליום מתגבר, מישהו עוד ייעצר. הווליום מתגבר, מישהו עוד ייעצר. איזה לסן בחצר, עם עמוד שילר מול שון. היחד שרוצים לשון, מישהו ידליק קרטון. שורה של פטריות וירק. ג'ינג'י, שמרלי, גיס ובנצו, גרו, טומי. וואלה ככה זה אצלנו. אשה, תלזק, מוצי, אח של דדי. וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה בעניין, נחבר את השולחן. היום זה בוסי ואסלן, כי וואלה ככה זה אצלנו. נכנס לחתונה ישר זורק צ'ק. לא נפסיק עד שהבר יהיה ריק. משקף על הפנים, נשחק אותה קול. איך זה שהערב בא לי בול? אין ספק, החתונה של השנה שלי מיקי את החיים תואם מתי העשה שלי. אל תקרא משתגעת, מחכה להיריון. יאללה לכו תעברו על בן ראשון. דדי עליזה, החתונה של השנה 2017, יאללה בלגן! 2017, יאללה בלגן! עדל, יעקב, גרמה, יוני, אליאן. וואלה ככה זה אצלנו. אלעד, רועי, נעמה ועוז אסלן. וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה בעניין, נחבר את השולחן. היום זה בוסי ואסלן, כי וואלה ככה זה אצלנו. אצלנו, אצלנו. וואלה ככה זה אצלנו. וואלה ככה זה אצלנו. תעשו לי סימן שמתחילים. מה אני אמור לעשות? סימן שמתחילים. איפה זה אבל? וזהו? אש. החבר'ה בעניין. שבוע על המיקרושון יושב. לא טוב. 1, 2. לא עליזה אחרת. רגע, איפה עליזה אחרת? טוב, מאמי. זה למטה. אין לו עליזה אחרת. לא טוב. איפה עליזה אחרת עכשיו? טוב, מאמי. רגע, תתחיל איתי בפיצה פטריות. למה? וואלה ככה זה אצלנו. בבקשה. מה אתה דביל? למה אמרת פה? לא טוב. אוקיי. בדוק. השני פה איתך מהצד. בכל רם. אמרתי להם, אתה חייב לצעוק. התלהבות. צ'ילר מושון, היפה שתולדי לשון, מישהו ידביק קרטון, ג'אמפ פטריות וירק. לא טוב. אבל רגע, אני צריך איזה סימן, משהו, שאני אדע מתי להתחיל. לא טוב. מספיק? לא, אני לא ממשיך. למה? יאללה, עוד פעם. ליס, יש לך קול, מה זה סקסי? ככה זה אצלנו. אמא לטוב. צריך את תראו לו כל אחד. זה העולה. עושים את אותו אחד כל הזמן, אחרי זה נעשה את העולה, בסדר? הוא רגיש ל... הלאה. 3, 2, 1.
אני מאחל לדדי ועליזה הרבה שנים מאושרות ומבורכות והרבה ילדים. אמן. איך נפלתם לתעשיית החתונות הנה על העולם? יש לכם עוד זמן להתחרט, אבל אם לא, שיהיה במזל טוב, תחגגו, תתקרחנו